הרגישות לא הייתה עליי. לאט לי, תאמיני לי, משהו. כל פעם את מפתיעה אותי מחדש. כל פעם. I'm just being me, babe. הלו, את מחייכת מתחת השפם. לא בסדר. את לא בסדר. אני אומר לך, אני נדפק עלייך כל יום. באמת. אתה נדפק עליי כל יום, גם אני נדפקת עליך. כל יום. What are you tripping on? כי את מעצבנת אותי. אני רואה את הבעות פנים שלך, צר לי, אחי. צר לי, אבל אני רואה את הבעות פנים שלך. וזה מגעיל אותי, ממי, זה מגעיל אותי, ואני אוהב אותך. סבבה, גם אתה מגעיל אותי לפעמים. על מה? אז תוכיחי לי, על מה? במה אני מגעיל אותך? לא צריכה. על מה אני עושה לך את הפרצופים, לי? בסדר, אמיר. אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל. אז תיכנסי לזה. לא רוצה להיכנס לזה! אז תיכנסי לזה, כדי שתנקי את האווירה. תירגעי. אז איך את רוצה לנקות איתי את האווירה? איך את רוצה שאני אהיה איתך בסבבה? שאני רואה אותך? אני לא רוצה לנקות את האווירה! אני אוהבת לשנוא את אנשים פה, אתה לא מבין? אז יאללה. אני אוהבת את זה! אז אם את אוהבת לשנוא, אז תגידי לנו בפנים, כי אנחנו לא שונאים. זה ההבדל.